תמיד תהיתי לעצמי למה קוראים לי איתן. אם אני בעצם לא איתן, שאיתן זה חזק. אני בכיין, אני בוכה הרבה, אני רגיש, אני פוסט-טראומה מורכבת, שזה מורכב. אתה לא מרגיש הכי חזק בעולם. אבל הבנתי שאנשים אחרים לא היו מצליחים לעבור את מה שאני עובר. אז אולי אני איתן בנפש. ועברתי מה שעברתי. אני 23 שנה מתמודד עם פוסט-טראומה מורכבת. ורציתי להגיד לכם שיש תקווה. כי השם שלי, איתן, הוביל אותי לפתח דרך הדרך שעברתי מודל שקוראים לו מודל איתן, שזה ראשי תיבות של אמונה, יצירה, תמיכה ונתינה. אז אני אספר לכם עוד על זה לאט לאט. אני אקבל אומץ לצלם את עצמי ולדבר. תודה רבה שהקשבתם.